בגוגל, זה הכי מפחיד. מטוסים בשמיים היו מלאים, מפוצצים מטוסים. אין מקום לאוויר. איך אפשר לנסוע ב1,000 מטוסים בשמיים? אני לא יודע איך אפשר. וכל אמריקה, אנגליה, צרפת, כל בלגן שלם מעלה. רעש אדיר. ומטה כל מיני מכונות מיוחד למלחמה. אווירה היום ונורא. אנשים רצים מכל הכיוונים. מלא, כל העולם מזעזעה, רצים, בלגן. ואני אמרתי, מה אני אעשה? מה אני יכול לעשות? פתאום אני רואה את עצמי בישיבה, זה החידוש. זה החידוש. יושב עם חכמים גדולים, צדיקים גדולים, שולחנות, מלא אבק, זה אני לא אשכח. זה מה שראיתי. ומלא אבק, הם לומדים אותי דבר. ולומדים, מה קורה פה, מה זה האבק הזה, מאיפה יוצא? אמרו בחוץ, אל תלך. תהיה איתנו, ואני ראיתי שאנשים מאוד קדושים וטהורים, שהבינו שהסוף העולם. זה הסוף העולם. וישבתי איתם, ואני בחרתי מאוד גדולות וצדיקים מאוד חזות רציניים, וגם היה מאבק עליו בגדול שלו, אבל לא התייחסו. היו לומדים מאבק, בינתיים בחוץ הוא שמח מאוד, מאוד שמח בחוץ. וכל הצים צדיקים גדולים נכנסים לישיבה ולומדים תורה כאילו לא קרה שום דבר. נהנים מזה השכינה, באמת היו למדו, כאילו אין כלום, אין ממש מוגנים. אז למי זה? אמרו לי, זה מי שיכול להחזיק בתורה, זכר, מי שלא יכול להחזיק. לילה אחד אני עולה לישון, כמו בכל הפעמים, ואני חולמת שאני שומעת פיצוצים, אבל פיצוצים חזקים שהאוזן לא יכלה לשמוע אותם. בעצם בחלום התעוררתי מהפיצוצים, מהרעש של הפיצוצים. פשוט קמתי והתחלתי לרוץ לכיוון החלון, לראות בעצם מאיפה באים הפיצוצים האלה. ואני מסתכלת מהחלון ואני רואה לתדהמתי בתוך החלום אש יורדת משמיים, הבזקים של אש יוצאת מהשמיים. אם אני יכולה לתאר את זה כמו קרן לייזר, קרנות לייזר שיוצאים מכל הכיוונים ונוגעות בבתים ונוגעות באדמה, והכל פשוט מתפורר, ואש מכל הכיוונים, קרנות של אש. אני פשוט רואה אנשים רצים לכל הכיוונים, ואני מבחינה שאותה קרן פוגעת באנשים, וכל האור מתקלף להם והם נופלים. ואפשר להגיד, אם אני יכולה להגיד את זה בזמן, 2 דקות, היו גופות אין ספור על הרצפה. אפשר היה לראות את האדמה, היו בניינים נפולים, היה מין מצב כזה של עשן שיוצא מהאדמה. היה בלגן שאי אפשר להבין אותו בהיגיון, וכל הבלגן הזה קרה בכזו מהירות, שאני כל החלום הייתי מבולבלת ולא הבנתי מה קורה בכלל. וראיתי גם בין לבין אנשים בודדים, שנעמדו, מחובקים, ולא זזים מהמקום ולא מסתכלים.
אלא שהפנים שלהם לרצפה, והם מחובקים אחד עם השני, והם לא מסתכלים מה שקורה. והם עומדים והקרנות לא נוגעים בהם. אז תוך כדי כל הבלגן, וכל הרעש של הפיצוצים, וכל החורבן, פתאום שקט. פתאום הכל הפסיק. אז אני ככה מסתכלת, ופתאום אני קולטת משהו יורד מהשמיים. אבנים ענקיות, שקופות כמו קרח, בגודל בניינים. ופתאום אני רואה משהו שבהתחלה לא הבנתי מה זה, וזה בהתחלה נראה לי כמו נוצות. בהתחלה נראה לי כמו נוצות שכאילו מתעופפות בשמיים ויורדים לכיוון למטה. ואז תוך כדי זה שהם התחילו להתקרב יותר לכיוון האדמה, אני רואה ממש כמו בני אדם, לבנים, אנשים, נוחתים מהשמיים, והם נחתו על האבנים השקופות. ממש הם היו עפים, והם פשוט באו אלינו כדי להציל אותנו ולהסביר לנו מה קרה. ואני הבנתי שהם הסבירה לנו בטלפתיה שבעצם כאילו הכל נחרב ורק אנחנו נשארנו, ובעצם ככה התעוררתי מהחלום. והדבר הראשון שעשיתי זה, קודם כל, אני לא יודעת איך אני חייגתי לרב שלי, הידיים שלי ככה רעדו. איך שהיא סיפרה לי את החלום, ישר ידעתי שהחלום נוגע במלחמת גוג ומגוג, כיוון שכך מתאר הנביא את כל אותה מלחמה עתידה לבוא בארץ ישראל, שכל האומות יתחברו יחד ויבואו על ירושלים. ונשפטתי איתו בדבר ובדם וגשם שוטף ואבנה על גביש, אש וגופרית אמטיר עליו ועל אגפיו ועל עמים רבים אשר איתו. ממשיך הנביא וכותב, וזאת תהיה המגפה אשר יגף השם את כל העמים אשר צבעו על ירושלים. תהיה מהומת השם רבה בהם, ויחזיקו איש יד רעהו, ועלתה ידו על יד רעהו. בקרב הגדול, באחרית הימים, עוד לפנינו, נותר אויב אחד שיעמוד מהצד, יסתכל על ישראל. אויב שיתכנן את הכל מאחורי הקלעים ויתמוך בחיזבאללה ויתמוך בארגוני הטרור. וכך מופיע במדרש. מדרש פסיקה רבתי, פרק ל"ו. אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח נגלה בו, כל מלכי האומות מתגרים זה בזה. מלך פרס, מלך איראן, אחמד מחמוד ניג'אר, מתגרה במלך הערבי, והולך מלך הערבי לאדום. אדום זה העולם הנוצרי, ארצות הברית, אירופה, ליטול עצה מהם. וחוזר מלך פרס ומחריב את העולם כולו. מי מסוגל היה להחריב את כל העולם? פעם יצאו להילחם בכידונים ובחרבות. איך היה אפשר להחריב את העולם כולו? היום אפשר להבין טוב מאוד איך זה אפשר. אנחנו נמצאים בתהליך אלוקי של אחרית הימים. כל הסימנים שמראים על התקופה שמופיעים בתנ"ך ובגמרא כבר התקיימו בדיוק רב, והקדוש ברוך הוא אוטוטו סוגר חשבון. הגמרא צופה תסריט מדויק מראש, איך ייראה הרחוב הישראלי בשנות ה-2000, ערב הגאולה. בעקבות משיכה, בדור האחרון שלפני המשיח, חוצפה יסגה, תהיה הרבה חוצפה, ויוקר יאמיר, תהיה אינפלציה, מצב כלכלי ירוד, אבטלה, ומלכות תהפך למינות. המדינה תהיה בעלת צביון חילוני ולא דתי. אם תדמה את סבא שלך, את אבי סביך, לפני 100-200 שנה, בתימן, במרוקו, ברוסיה, באלג'יר ובפולין, מה היה החינוך הממלכתי באותה תקופה? איך היה החינוך הסטנדרטי, היהודי הישראלי? נכון, יושבים ולומדים תורה, ובאחרית הימים, אומרים חז"ל, בדור שלנו יהיה בסטייל להילחם אפילו נגד אלוקים, ומלכות תהפך למינות, ואין תוכחת. אי אפשר להוכיח. בתוועד יהיה לזנות. במקום שמתוועדים החכמים יתנהגו בצורה כל כך זולה, יקללו, יצעקו, בתוועד יהיה לזנות. יחוקקו חוקים של זנות ומצעדי תאווה. והגליל יחרב, והגובלן יישום. הפצצה מסיבית על יישובי הצפון, קריית שמונה, ספסופה, צפת, חיפה, טבריה, והגליל יחרב. בדיוק שנה לאחר שיצאנו מעזה, בימי בין המצרים, באותה תקופה שנחרב בית המקדש הראשון ובית המקדש השני,
באותה שבת בדיוק שקראנו בהפטרה, מצפון תיפתח הרעה על כל יושבי הארץ, התעוררנו למציאות קשה מאוד. חבורת טרוריסטים הכניסה מדינה שלמה לטראומה, והפעם התחלנו להבין שאי אפשר על אף אחד לסמוך, לא על צה"ל, לא על ראשי המדינה, אלא על אבינו שבשמיים. והגליל יחרב. כמה חסד עושה איתנו הקדוש ברוך הוא, כמה ניסים, מעל ל4,000 טילים נופלים באזורים מיושבים. התוצאות יכלו להיות גרועות הרבה יותר. התחושה הייתה בצה"ל שהייתה למרות הכל מטריית מגן אווירית. יפול מצדך 1,000 ורבבה מימיניך, אליך לא ייגש. במזל לא נמצאים בבית. ממש היה נס פה גדול. אמא עליה, אני לא מאמינה. לא ראה. זה נס משמיים. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בניסים ושולח לנו סימנים בחול, עקבות. דע לך, כשתראה את הסימנים האלה תדע לך שהסוף קרוב, תתכונן. ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. אנשי הגבול היהודים שחיו במסירות נפש בשליחות מדינת ישראל בגוש קטיף, בשומרון, בחברון, באלי סיני, יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. לא ירחמו עליהם, יזרקו אותם מכפר מימון לשדרות, לאופקים. וגם אחינו בצפון, כך כותב המדרש, ואנשי הגליל יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. יצאו מחיפה לתל אביב ומצפת לאשדוד עם אוזלת יד של מדינת ישראל. חוכמת סופרים תסרח, יראי חטא ימאסו. את תלמידי החכמים, את הצדיקים של עם ישראל, לא יאהבו אותם, יצחקו עליהם. דרוס כל דוס, השמט כל חרד. פעם היו רואים רב בגלות, כולם היו מעריצים אותו. ראשי העם היו בני התורה, ובאחרית הימים אומרים חז"ל מראש, יראי חטא ימאסו. נערים ילבינו פני זקנים, זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באמה, כלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, ופני הדור כפני הכלב, הבן אינו מתבייש מאביו. ולבסוף נגיע לנקודה האחרונה, ועל מה יש לנו להישען? על אבינו